365. פיאט פנדה 2011 חדשה, רק ב-67,000 שקלים, במקום ב-80,000 שקלים. פרטים בסניפי המשביר לצרכן ובכוכבית 9500. הפי סייל בסופר פארם נמשך במבצעים חדשים. ועכשיו, 1+1 מתנה על אלפי מוצרים שבמבצע. כן, קונים מוצר אחד ומקבלים מוצר נוסף מתנה. אל תרדמו. מחר, יונדאי באירוע מכירות בתנאים והטבות שאסור לפספס. יונדאי, ההצלחה השקטה. לפרטים, חייגו כוכבית 506. סובסד לנו. למה? כי מה? אולי אני נראה לך ירוק? אולי אני נותן הלוואות למשכנתאות, שיפוצים, בר מצוות, חתונות, קטורסה? מה? סובסד לנו. בסדר. בנק דיסקונט למשכנתאות מציע לכם משכנתה בריבית מסובסדת שאתם חייבים, אבל חייבים לבדוק. לפרטים, חייגו כוכבית 2009. למעברי משכורת מ-4,000 שקלים ומעלה. בגלל המדע, אנחנו יודעים שתינוקות צוחקים בקול רם רק מגיל 4 חודשים. בגלל המדע, את יכולה להיות בטוחה. בגלל מאות בדיקות, מאות מדענים ויותר מ-50 שנות מחקר. שימי לק. בגלל המדע מבית אבות. רוצים להיפטר משאריות האוכל? קחו מסטיק אורביט פרופשיונל, המכיל מיקרוגנולות ומנקה את השיניים באופן שממש, אבל ממש תוכלו להרגיש אותו. אורביט, תענוג למנוע עששת. ממתקי העילית שבמבצע יכולים לעשות לכם הרבה כסף. עילית מציגה מבצע זהב מתוק עד 1,000,000 שקלים בממתקי העילית שבמבצע. חפשו את כרטיסי הזהב. רגע מתוק של עילית, פרטים באתר. מבצע טופ 10 בסופר פארם, 65% הנחה על מגוון מוצרי טיפוח מובילים. טופ 10, עכשיו בסופר פארם. It's a private party. Do you know what private means? Do you want your VIP? Carolina Herrera, New York. Yeah. Castro. Hot cardigans. Yeah. כל הכבוד אורן, הצלחת ליצור מודל יותר מכוער מהחברה שלך. אשתו. השבוע בלוטו 20 מיליון שקלים, ובדה בלוטו 40 מיליון שקלים. תנו למספרים לסדר לכם את החיים. אל תיתן להזדמנות הזאת להיעלם. אירוע המכירות של מרסדס, מ-10 עד 12 בנובמבר בכל אולמות התצוגה. Baby, you can drive my car, yes, I'm gonna be a star, baby, you can drive my car. מזדה 5 למשפחות שאוהבות מרחבים. And maybe I love you. Beep, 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 yeah. אל תרדמו. מחר, יונדאי באירוע מכירות בתנאים והטבות שאסור לפספס. יונדאי, ההצלחה השקטה. הייתי שמח להגיד שעשיתי הכל בעצמי, אבל זה לא יהיה נכון. הצלחתי כי אני בידיים טובות. ידיים שמשאירות אותי במרכז. ידיים שלוקחות אותי לאן שאני רוצה, בזמן שאני רוצה. ידיים שהיו כאן הרבה לפני שהכל התחיל, וישארו כאן גם אחרי. ידיים שלוקחות אותי הכי גבוה כדי לגעת בחלום. בשבילי אלו הידיים הטובות בעולם. אל על, הכי בבית בעולם. מבצע טופ 10 בסופר פארם, 65% הנחה על מגוון מוצרי טיפוח מובילים. טופ 10, עכשיו בסופר פארם. קחו מסטיק אורביט פרופשיונל, המכיל מיקרוגנולות ומנקה את השיניים באופן שממש, אבל ממש תוכלו להרגיש. אורביט, תענוג למנוע עששת. 2 מתנה. סטימצקי מזמינה את כל המדינה ל2 מתנה. סוף שנה בסטימצקי. קונים ספר אחד ומקבלים 2 ספרים מהמגוון שבמבצע מתנה. כן, 2 ספרים מתנה. ספרים זה סטימצקי. לחות? ידעתי שלחות היא הבסיס לאור יפה, אבל אתם יודעים מה נפלא? שמירה על החוט הקרקפת היא הבסיס לשיער יפה. Head & Shoulders החדש, עשיר בלחות, וגם מכיל שמן שקדים, המותיר את שיערך יפה ועד 100% נקי מקסקסים.
כי שמירה על החוט הקרקפת היא הבסיס לשיער יפה. 75% מרופאי העור בישראל ממליצים על Head and Shoulders. Head and Shoulders החדש, עשיר בלחות. כולם קוראים לזה בפלות. בפל. בפלה. איך אתם קוראים לזה? בפלות! היכנסו לבפלות co.il, הצביעו והשפיעו. רגע מתוק של אלית. ונדמה שחלפה לשנה. ביטוח ישיר סוגרת את השנה כבר עכשיו ואתם נהנים מביטוח מקיף לרכב ב-20% הנחה. אז חייגו עכשיו, הקש על 5 ביטוח ישיר בגלל המחיר, בזכות השירות. משביר הצלחה, בלעדי בחברי קלאב 365, פיאט פנדה 2011 חדשה, רק ב-67,000 שקלים, במקום ב-80,000 שקלים. פרטים בסניפי המשביר הצלחה ובכוכבית